ועכשיו הולכים לספר על בני קויצק ציוץ. במשנה כתוב שתיים, בני גויים ואלים, בני קויצק ציוץ. שהם הרימו על היוונים, שהם עלו לבית המקדוש. עוד סיפור שהרימו אנשים אחרים על היוונים. שסירבו לתת להם להביא ביקורים. אותו דבר, לבית המקדוש, כן. אותו דבר. תונו רבון, מה הם בני סלמוי הנטופתי? אומו, פעם אחת גוזו המלכוס גזירה לסרוין שלא יוביו יצאים למערוכת, והשיבו עוד הפעם פרוסדויס על הדרוכים, כדרך שאוי שבירובו מנבות על הדרוכים שלא יעלו ישראל לרגל, מה עושו עיר היחד שבעושה אדום, הביאו גזיריהן ועשו סולמות. את הגזורים שהביאו לבית המקדוש על המערוכה, הם עשו את זה כמו סולם. רב חנין הביא את הסולם של צוקה לחנדירס. ממש ככה. רב חנין בא לבית המקדוש, אומר, אתם לא רואים, אני עם בגדים של סיד. והניחה על כתפיהן, והולכו להן. הנה, אתם לא רואים. אתה מבין, רב חנין, לקח את הסולם שלו, ניס היד. דיאציה מהרוכב, אז מלא דוד נגב מזבח, זה ימחתו להם בצורת הלייטר. זאת אומרת, גינו להם צווי יצג מרדו הפושטיק, לאחון, אז אם זה בשלב, זה עשי שאתה דודנג הלייטר, ועושה... אני מגיע סולם, אבי, צין. מה אתה לא מבין אתה? תסתכל. אני בא לי... לך, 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 תעבור, תעבור. אני סייד, אני סייד. תעבור, תעבור. כים שהגיעו אצלו, אומו להם, לך לדבר מה למה, אתה לא רואה? לא בגזולס משויבך. כאן יש לי יונים, אתה לא רואה יונים כאן? אני צריך לטפס שם. אתה לא רואה כאן יונים? אני באתי לקחת יונים. ובסולומו יש על תופן, הנה הסולם. כאילו שאובו מהם, פירקו, והביאו, ועליהם, ואלו מירושלים. וזה נהפך לעצי המערוך. בטח, הם רצו לעשות רק, הם לא... ברור, ברור, ברור. ועליהם, ועל קיו את זה במוימר, זכר צדיק לברוכה. ועל ירובו בנבוד וחבירו, ועל היבונים נאמר, ושם רשויים ירקו. עליהם הם יכולים להירקע. אז זאת אומרת שאומרים זצל, זכר צדיק לברוכה, זה עליהם. עליהם? כאן המקור זכר צדיק לברוכה. ממש ככה. זה פוסט. מעניין. זכר צדיק לברוכה. אני לא מבין, מיש ליהוד. מיש ליהוד כתוב זכר צדיק לברוכה. אתה חושב שזה הלשון שלנו? חשבתי שכן. לא, לא. לא ידעתי, זכר צדיק לברוכה שזה פוסק. זה פוסק, זכר צדיק לברוכה, ושם רשויים ירקו. זה פוסק אחד. מעניין. זה פוסק, זה פוסק. בטח. ב-20 בוי...